צלנו על כתפינו ראשינו עטורים, מקצות הארץ בנו הבאנו ביקורים. ברוכים הבאים לחגיגת שבועות האזורית המסורתית של המועצה האזורית באר טוביה. השנה אנו מציינים את החג בסימן 60 שנה למועצה, ובמועצה שלנו 23 יישובים. ממשיכים, 1, 2, נופים מפתח, ברבוק, אדום, תלמי אחים, נום, חצור, לא נעצור, חצר, גבעתי, בטבע, שרון, נותן את הטון, באר טוביה, אמונים, אחווה, אורות, אביגדור, כולם כאן עומדים בתור. 23 יישובים, מועצה אזורית באר טוביה. חג שמח באר טוביה. אני שמח לראות שכל שנה הכמות הולכת וגדלה, ועל כך בעצם אני רוצה לברך את כל מי שעסק ועשה ופעל וטרח. בראש ובראשונה את המערכים שלנו, בית הספר כנות, למחלקת החינוך, לרותי כאן, לשיפה מיכאי שהפעיל את כל הנוער הנפלא שלנו. שבועות הוא חג חקלאי, ואנחנו במשך 5 שנים האחרונות הפכנו להיות מועצה ירוקה. בעצם אנחנו מגדירים את עצמנו הלב הירוק של המדינה כולה. הלהקה תו ירוק היא להקה מאוד מאוד חדשה, היא בסך הכל חודש קיימת, היא בגיבוש, מתווספים אליה הרבה אנשים טובים ויקרים, והיום תשמעו תוצאה ראשונה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ. אמן. מלמעלה אלוקים רואה ושומע, מלמעלה אלוקים עובר ונודע. אני מנופים ואנחנו מנגנים בחליל 2 שירים שלאחד קוראים ניגון חסידי ולשני פולקת חסדת. סודר יפה מאוד, קבלת פנים יוצאת מן הכלל, אנחנו מרוצות מאוד פה. ערב ליציאה נהדרת. שנה הבאה אנחנו בעזרת השם נעשה עגלה. פעם שלישית אני כאן ונהניתי מכל רגע. משנה לשנה משתפרים. אנחנו מושבניקים לשעבר, אבל יש כאלה שבאים מהעיר והם מתפעלים מהארגון ומהדברים החקלאיים. במקום השלישי, ערוגות. במקום השני, מושב ביצרון ומושב כפר ברבור. ובמקום הראשון, מושב גבעתי. כל מושב ששלח עגלה וגם לא זכה, נעביר לו מהמועצה 1,000 שקלים לטובת פעילות הנוער שלו. מושבים שזכו יקבלו כל אחד 3,000 שקלים לטובת הנוער, וגבעתי 5,000 שקלים. בהצלחה, כל הכבוד. ערב טוב באר טוביה, חג שמח. אנחנו באים לפה כל שנה ונהנים מכל ההופעות. אנחנו מאוד שמחים לבוא לאירוע של המועצה, לראות את החברים מכל המושבים, מהקיבוץ,
זהו, זה כיף לצאת עם הילדים, ואנחנו שמחים שמתקיים אירוע כזה כל שנה בשבועות. זה הרבה שנים שאנחנו מקיימים את החג הזה, ואני חושב שמשנה לשנה אנחנו משתפרים. אנחנו עשינו את המקסימום שאפשר, שהקהל ייהנה, שהתושבים ייהנו.